על כן נקבל לכו אמנו אלוקנו לראות מאירו בספרי סוזכו להעביר גילולים מן הארץ ולמכור סיכור ריסון מסכנו אלו במלכוס שקי וכל בני בוסו יקראו בשמכו להפנות אליך כל רישי יורץ יקירו וידעו כל יושבי סבל כי לכו שיחה כל ברך תשוב הכל לא שון לפניך אמרנו אלוקינו ניחו ויפולו ולכבוד שמחו יקוריתנו ויקבלו כולם אסור מלכוס איך ויוסים אוכל ימיר עולו לא מבועל כי המלכוס שלך יהיו לא מייתים אבריך וכדוס ובסור עושיך אמרנו ימלוך לו לא מבועל ונאמר לו יביטו בן ביעקב ולא רומל בישראל אמרנו אלוקיו אמו וסרו אסמלך בו ונאמר ויבישור מלך ויססב ראש היום יחד יחד שיבטא ישראל ובדברי קודשך כוסו לימו כי לנו מונעים לוחמו של בגויים ונאמר אמנוי מולוג יוסו ויש לו ויש אמנוי יוזיס הזו אף תיקונתי ודבלתי מאוד ונאמר שאו שאור עם ראשיכם והנה שאו פסחי יוילום ויוב המלך הכבוד מי זה מלך הכבוד אמנו איזוז הגיבור אמנו הגיבור מלחמה שאו שאור עם ראשיכם ושאו פסחי יוילום ויוב המלך הכבוד מי הוא זה מלך הכבוד אמנו איזו קוס ומלך הכבוד צלו ועל יד עבודך נבין כוסוב לימו קום אמנוי מלך ישראל וגואלו אמנוי צבוקוס אני ראשון ואני אחר ומבעלו דיין אלוקים ונאמר ועולו מושים בארצון משפטי שרי סוב וישראל אמנוי המלוכו ונאמר ואוי אמנוי למלך על כל אורץ ביום ההוא ימונו יחוד ושמו יחוד ורוצה רוסו כוסוב לימו שמה ישראל אמנו אלוקינו אמנו יחוד אלוקינו מלוקי אבוסינו מלוך על כל עולם כולו בכבוד איכו וינוסה הכל אורץ ביקורכו ואופע בדרגון וזכו הכל יושבי סבל ארצכו וידע כל פעול כי הטוב יתו ויובין כל יוצור כי הטוב יצרתו ויאמר כל השם נשום ובאפו אמנו אלוקי ישראל מלך ומלכוסו בכל מושלו קדושנו במצוו עושכו וסנחי עלכנו וסור עושכו סבאינו מטובכו וסמכנו בישו עושכו ותר לי בין עובדכו באמס כי את אלוקים אמס ודרוכו אמס וכיום לומר ברוך אתו אמנוי מלך על כל אורץ מקדש ישראל ויום הזיכרון אמן תקיעת שופר היום ארסו אלום היום היום ימיד במשפוט כל יצורי אלומים אם כבונים אם כבודים אם כבונים רחמנו כרחם אובה לבונים ואם כבודים עינינו לכות תלויות עד שתכוננו בשר יציחו משפוטנו יום קודש הרי ששפוסנו ירם לפונך כרם וניסה מבין ומאזין מביט ומקשיב לכל תקיעו עזנו וסקבל ברחמים וברצון סלם.
מלכו יוסף.